Tout, tout, tout. Chou, chou, bon. תסלח לי, אני תסלח לי שאני מתפרץ. שלא תבין אותי, לא נכון, אני לא בא להיות תוקפני או משהו, אבל זה לא מפריע לך? מה? הדפקט הזה שיש לך בפה, זה לא מפריע? זה מלידה כאילו? מה זה? איזה דפקט? מה זאת אומרת, אתה לא הבחנת בזה עד היום? ומה? מה זה, הפה שלך כאילו קופץ החוצה. זה מדהים, אני לא נתקלתי בדבר כזה. מה שאתה קופץ? רגע. קופץ החוצה, זה גם עושה אותך מפחיד כזה. מפחיד? מפחיד, נורא. נורא מפחיד זה עושה אותך. רגע, מה אתה, זה כאילו... קופץ החוצה, ממש כמו ש... קופץ! לא פרופורציונלי? לא פרופורציונלי לגמרי! זה כאילו מכוער, כאילו... נורא מכוער, נורא, נורא מכוער. אני אף פעם לא אומר לי דבר כזה, אני... אני לא רוצה כאילו לפגוע או זה, אבל... לא... תלך לבדוק את זה. תלך לבדוק את זה. תודה, באמת. בבקשה, תלך לבדוק את זה. אני אלך. תלך... רק שנייה, וואו! זה מדבק! וואו! זה מדבק! אני מקווה שזה לא מדבק.